פעם אתה עושה כאן סולי ולוג די, והם אנחנו בסרטון חדש, הולך לדבר על משהו שטיפה מציק לי. לא מסתכל לא רק מציק לי, זה מציק לעוד כמה אנשים. נתראה אחרי האינטרו. עצמי ומראה גוף. אתם, כמו שאתם רואים, אני לא בן אדם די רזה, למרות שעשיתי ניתוח ואני לא מנסה, כן רואים את זה בין סרטון לסרטון, אני כן עומד במשקל, אבל זה לא קשור. המראה החיצוני של רוב האנשים שאני מכיר זה רזה, ולרובם יש חברות, אז זה כבר אומר משהו אחד על הקהילה, על החברה, על האנשים שיש במדינה או בכל העולם בערך. כמו שבאתי להגיד, אני מכיר לא מעט אנשים שהם חושבים שהם מכוערים, שמנים, גבוהים, רזים, משקפיים, כל מה שעולה לכם לראש שאתם חושבים שזה מכוער. אני בא לנפץ לכם את הסטיגמה, כי לפי דעתי להיות שמן, להיות נמוך, להיות גבוה, משקפיים, שיער קצר, שיער ארוך, זה לא משנה, אני חוזר על מה שאמרתי מקודם, זה לא דבר רע. בסופו של דבר הבן אדם זה לא המראה החיצוני שלו, זה מה שבפנים. אז אנשים ששופטים בן אדם לפי איך שהוא נראה, לפי הצבע העור שלו, לפי המוצא שלו. טיפה פוגע, אני מאמין, ואני אומר את זה ממקום אישי גם, אבל לא רק. קהילה שלנו היום היא די ספציפית לאנשים מסוימים, והם לא מסתכלים מה יש בתוך האנשים האלה. הם פשוט שופטים אותם לפי המראה החיצוני שלהם, שזה לא יפה ולא מכבד לפי דעתי. אני מכיר לא מעט אנשים שמפחדים לעלות תמונה לאינסטגרם בגלל המראה החיצוני שלהם, ומפחדים להתחיל עם בנות בגלל המראה החיצוני שלהם, וגם לי יש את זה לפעמים, אני לא אשקר. לפני כל תמונה שאני מעלה אני חושב כמה פעמים. אני מרגיש די חופשי להיות איתכם פתוח ואני לא אשקר. גם אני חושב פעמיים לפני שאני מעלה תמונה לאינסטגרם, או לפני שאני מצלם סרטון. החלפתי שמונה חולצות בערך, ואמרתי, זה לא באמת משנה מה אני מבוא, זה עיקר התוכן שאני עושה. למרות שהשקעתי פה על הרקע, כמו שאתם רואים, בכל זאת, זה לא המטרה של הסרטון. המטרה של הסרטון זה להעביר פה מסר שאנשים יקבלו אחד את השני כמו שהם ואיך שהם, ולא לפי מראה חיצוני שלהם. בוא נגיד, בנות, יש בנות שלא הסתכלו על בן משם בגלל שהוא נמוך מדי, או סמן מדי, או הצבע עור שלו בצבע שחור, או בגלל שהוא ערבי, או בגלל שהוא יהודי, זה לא משנה מה הסיבה. תסתכלו על כולם בעין יפה, כי בסופו של דבר יש בן אדם אחרי כל העטיפה הזאת, ואותו בן אדם לא רוצה לדעת שככה חושבים עליו. זה מה שאני מאמין. ולא רק בנות, גם בנים. לא כל הבנות צריכות לראות עכשיו כמו בר רפאלי, כי אין דבר כזה מודל יופי לפי דעתי. זה לא משנה אם את שמנה או רזה, או גבוהה או נמוכה, עם משקפיים או מכוערת הנעל, זה לא משנה מה. פשוט אנשים, קבלו אחד את השני כמו שאתם. בזמן האחרון אני נתקל בדי הרבה גזענות כביכול, במרכאות, מהסוג הזה, שבן אדם מסתכל על בן אדם דן איך שהוא נראה, ווואלה, אני אגיד לכם דוגלי, זה לא יפה, וכאילו לא יפה מהמובן של ההתנהגות, מראה חיצוני, זה דבר די חשוב לפי דעתי, אסתטיקה וכל זה, אבל תנו צ'אנס עדיין לבן אדם, או לבת אדם, או לאישה, או לגבר. סיברתי את עצמי. תנו הזדמנות, ותסתכלו מה יש בפנים, ולא על חיצוניות שלו. רבאק, בן אדם, בוא נגיד אני, 18 שנה חי, אתם מסתכלים על החיצוניות שלי, שכן שגידו שאני מכוער, שמן או זה, אתם יכולים לקפוץ לי, ואם אתם רואים את הסרטון הזה, אז אתם יכולים לתת דיסטייק מצידי. אז אתם לא יודעים מה עברתי 18 שנה, אתם לא מכירים את האופי שלי, כי בסרטונים אני מתנהג אחרת, במציאות מתנהג אחרת, למרות שאני מאמין שאנשים, תפנו לאנשים שאתם לא מכירים, סתם התקף להכיר אנשים חדשים. אני הכרתי לא מעט אנשים בגלל היוטיוב, אבל חוץ מזה גם ברחוב אתם הולכים, רואים מישהו נחמד, לא בקטע של להתחיל איתו, כאילו איתה או איתו, זה לא משנה, אני מדבר עכשיו למשון נקבה, כי אני בן, לא בקטע של להתחיל איתה, כאילו סתם להכיר אנשים חדשים, גם אם היא לא נראית הכי טוב. זה לא משנה, אנשים, אתם לא יודעים מה יש לפנים, אתם לא יודעים מה בן אדם עבר, לא מכירים את הרגש שלו, את הנשמה שלו ואת האישיות שלו. האופי זה דבר די חשוב, היופי גם חשוב, אבל פחות, אנשים. אני נתקל בזה לא מעט, וזה דבר שמחרפן אותי. אתם מגדירים אנשים לפי איך שהם נראים,
אני לא אומר אתם, כאילו אני אומר אתם בכללי, לא מדבר על הצופים שלי. מגדירים אנשים בדרך שהם נראים, וזה כואב לי, כי אנשים בסך הכל מנסים למצוא חברים, וזהו, כאילו, באמת, זה הפרקתי את כל מה שיש לי. אני לא יודע אם זה יעלה, אבל יש צורך לדבר על זה. לפעמים אני מצלם הרבה דברים בשביל פשוט לפרוק, גם אם אני לא מעלה את זה, זה מוריד ממני לחץ. אז אם אהבתם, תנו לייק, אם לא, דיסלייק, זה לא באמת משנה לי. תירשמו כמנוי לערוץ שלי, זה די חשוב לי. תלחצו על הפעמון, זה יביא לכם התראה כל פעם שאני מעלה סרטון חדש. תפרגנו אהבה ותראה בסרטון הבא.